אנחנו יודעים שבגדי שבת זה כבוד שבת. השאלה, הכבוד הזה של שבת, עד מתי אנחנו צריכים לדאוג שיהיה כבוד לשבת? עד איזה שעה? האם עד הבדלה, עד אחרי הבדלה, עד אחרי סעודה רביעית? האם כל הלילה עד שהולכים לישון? מתי זה הכלל בזה? אז במסכת סופרים, בתחילת פרק חף כתוב, אין מברכים על הירח, אלא במוצאי שבת, כשהוא מבוסם, הוא בכלים נעים. אז מה שידוע לי, מנהג ישראל היה זה שיוצאים מבית הכנסת ועושים קידוש לבנה. אז הוא אומר לך, לפחות מדבריו אתה שומע שהבגדים נעים היו בשעה שקידשו את הלבנה. וזה לא חידוש גדול, מכיוון שמה אתה רוצה שהם יורידו את הבגדים בבית הכנסת? זה לא מקובל. אבל יש לנו גמרא, גמרא במסכת שבת, שממנה אולי כבר אפשר להביא ראיה יותר חזקה. גמרא במדף קופיות ח'. אמר רבי יוסי, יהה חלקי ממכניסי שבת בטבריה, וממוציאי שבת בציפורי. מה ההבדל בין טבריה לציפורי? טבריה זה למטה, והציפורי זה היה למעלה. היה יוצא שבשבת בטבריה היו מכניסים אותם מוקדם, קיבלו על עצמם מוקדם, כמו בירושלים, ככה משמע. ובציפורי, שזה היה על ההר, והם חששו, כן רואים, לא רואים, לא זה, היו מוצאים אותה מאוחר יותר, לצאת ידי חובת כל הספקות. הספר האגודה בסימן קמ ג' דבטבריה מכבדים שבת בבגדים בכניסתו. ובציפורי מכבדים ביציאתו, לכן יש ללבוש בגד שבת בכניסת היום עד מוצאי שבת. שוב, גם מדברי האגוד האלה אנחנו לא יכולים ללמוד יותר מאשר עד מוצאי שבת. הוא לא דיבר, הוא רק דיבר שאל תפשוט את הבגדים של שבת עוד לפני צאת שבת. אבל איך שהחתם סופר בחידושים שלו לומד את השבת בטבריה ובציפורי, אז כבר נשמע אחרת. החתם סופר טוען, בטבריה היו מקדשים תמיד במזל צדק. הם דאגו להכניס את השבת מוקדם יותר כדי לקדש קידוש של שבת במזל צדק, שהוא שולט בשעה האחרונה של ערב שבת. זאת אומרת, עוד ביום הם היו עושים את זה. ובמוצאי שבת זה שעה אחת על הלילה, והם היו מוצאים שבת דווקא אז. למה? משום שאז ממשלת כוכב שמורה על ההצלחה בתורה. הם רצו להוציא שבת בזמן שיהיה סייעתא דשמיא בלימוד התורה. והוא אומר, אם אתה תוציא את השבת בזמן, אם אתה מקדים שעה אחת, זאת אומרת, צאת שבת האמיתי, אז יהיה הכוכב נוגה, וזה מורה על גבר עתיר וזנאי, כמו שאומרת הגמרא, מסכת שבת, בסוגיה הזאת של המזלות. אז יוצא לפי הדברים שלו, שמדובר פה על שעה אחרי. אז כשהגמרא אמרה, יהה חלקי כציפורי, זה שעה אחרי שבת, אז אם אתה מוציא את השבת אז, ואם האגודה למד שזה נפקמינה לבגדי שבת, אז שעה, עד שעה אחרי להוריד את הבגדי שבת, ככה לפי החתם סופר יוצא. וזה מתאים עם עם הלשון של רשי קצת. רשי אומר, ממוצאי שבת בציפורי שיושבת בראש ההר, ובעוד שהחמה שוקעת נראית שם אור גדול ומאחרין לצאת. יש פה איחור. רשי לא אומר כמה, חתם סופר אומר שעה. אבל יש לנו לכאורה גמרא מפורשת שאומרת הפוך. גמרא במסכת נדרים בדף עין זין כותבת שאם אישה נדרה במוצאי שבת עם חשיכה, הבעל כבר לא מפר לה. מה שנוגע לשבת הוא יפר, מה שנוגע לאחרי הוא כבר לא מפר. אחרי החשיכה כבר לא. רש"י מסביר למה שיפר לה. אם משום תכשיטי שבת נדרה, האיש שעתה שחשיכה, לאו זמן תכשיט הוא. דעה משחשיכה רגילים להפשיט תכשיטי שבת. אז מתי מורידים את התכשיטים של שבת? צאת הכוכבים. אבל עדיין אני יכול להתווכח ולומר, תכשיטים של שבת מורידים בצאת הכוכבים, אבל מי אמר שבגדי שבת מורידים בצאת הכוכבים מיד?
אז מי שרצה ללמוד מזה ראייה, זה שאלות תשובות גור אריה יהודה, הוא רצה להגיד, הנה, רצו להגיד שצריך להוריד בגדים מאוחר, הנה מכאן משמש מחשיכה מורידים וזהו. העירו עליו שניים, גם הערך שי וגם ההגעות של המערשם לאורחות חיים. יש ספר אורחות חיים על אורח חיים של אחד מהצדיקים של בית ספינקה, ועליו הוא כתב הערות. המערשם היה יהודי חסידי, אז הוא אהב ספרים חסידיים. אז הוא אומר שזה לאו דווקא התכשיטים, הערך שי למשל כותב, תכשיטים זה בגלל שזה זמן אבלות על, על יוסף הצדיק ועל משה רבינו ועל דוד המלך, הוא מחפש משהו, סיבה, למה מורידים תכשיטים? כי באבלות, התכשיטים והאבלות לא הולך ביחד. אבל בגדי שבת, אין חובה לפשוט בגדי שבת, גם בתשעה באב שחל במוצאי שבת, לא חייבים, לא, מעיקר הדין, להוריד את הבגדים מיד, זה לא חובה. תכשיטים לא, אבל בגדים כן. יכולים להישאר, אז זה לא כזה ראייה גדולה. האדמור הזה כן, בסימן רס סמך ב' בסעיף ג' הוא כותב, וטוב לילך בקצת בגדי שבת כל היום עד אחר הבדלה במוצאי שבת. מאיפה המקור שלו? מגן אברהם. מאיפה המקור של המגן אברהם? ספר האגודה. זה לא כתוב באגודה. באגודה כתוב ש... שמעתם את הציטוט שאני ציטטתי מהאגודה. האגודה כותב שלובשים עד מוצאי שבת, זה הלשון שלו, עד מוצאי שבת. הם כתבו עד הבדלה. כאילו צאת שבת זה בהבדלה. טוב. אז מה תגיד שהכוונה של האדמור הזקן הייתה הבדלה בתפילה? זה לא פשט לשון ההלכה. הבדלה זה הבדלה. אז למה למד ככה המגן אברהם? הוא למד, צאת שבת, הבדלה. זה מעניין, אבל זו שפה שלו והמקור שלו זה האגודה. יש כאלה שכתבו שלא עד הבדלה, אלא יותר מזה. עד אחרי סעודה רביעית. את זה כותב ספר יסוד ושורש העבודה בשם האריזל. כותב ככה, שלא להסיר בגדי שבת עד אכילת סעודה ד' ואשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. כך מביא כף החיים, בעוד קטן כף חל. כך מסופר על החתם סופר. יש סתירה בהנהגה של החתם סופר. פעם כתוב שזה היה מיד בצאת שבת, ופעם כתוב שהיה אחרי סעודה רביעית, ואולי התיווך הוא שהוא אכל סעודה רביעית מיד בצאת שבת. מנהגי מערה מאש, ככה כתוב. ועוד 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 אחרונים מביאים עד אחרי סעודה רביעית, אבל זה בניגוד למה שכותב האדמור הזקן והמגן אברהם בשולחן ערוך. עד אחרי הבדלה. יש מהפוסקים שכותבים כל מוצאי שבת. ספר המנהגים לרב אייזיק מטירנה, הוא כותב, על פי דברי רעבייה, שאין להפשיט בגדי שבת במוצאי שבת, בכלל לא מורידים אותם. לקט יושר, שסיפר על המנהגים של הרבי שלו, בעל תרומת הדשן, כותב, וזכורני, שאינו פושט כל בגדי שבת במוצאי שבת, עד שהלך לישון. בכלל לא הוריד בגדי שבת. ספר תורת חיים לאחד התלמידים של החתם סופר, רובה דרובה אינם נזהרים בארי ובאגודה. שמה הארי והאגודה אמרו? אחרי, עד צאת שבת, עד אחרי הבדלה. הארי זל... תפילת ערבית. סעודה רביעית, סליחה. אבל רובה דאמה לא נוהגים ככה. המנהג בפולניה, לפני המלחמה, באירופה, היה כל מוצאי שבת הולכים עם בגדי שבת, ויש שנתנו לזה טעם שבקודשים הלילה הולך אחרי היום, אז משאירים הלאה את בגדי השבת. אנחנו... רובה לרובה לחומרה. רובה לרובה לחומרה, כן. אנחנו רואים גם כן שאנחנו עושים קריאת שמע, מי שהולך לישון לפני חצות לא אומר תחנון, אחרי חצות כן אומר תחנון, זאת אומרת עדיין ממשיכים את הקדושה של השבת עד מאוחר יותר. מנהגי רבותינו נשיאנו זה מעניין. בספר השיחות תש"ד מסופר שהרבי מהרש"א היה פושט את הבגדים של שבת לבגדי חול בניגון, אז אתה רואה שהוא פשט אותם, ולא פשט אותם לפני שהוא הולך לישון, אלא כתוב שמה לבגדי חול, זאת אומרת שהוא החליף. הרבי הרש"ב גם כן נהג להסיר את הבגדים, אני חושב, מיד אחרי ההבדלה. הרבי הרש"ב. מקודם? אתה שואל האם היה לו שינויים? לא, מקודם... המערש, אמרתי. הרבי מערש בשתת תש"ד מסופר, והרבי הרש"ב זה מסופר מאוחר יותר שהוא נהג כן, אבל על הרבי הרייץ יש כבר
שמועות סותרות. יש מקור אחד שמספר שהוא הוריד מיד, ויש מקור אחר מספר שהוא לא הוריד מיד. אבל היה פה משהו באמצע, כי האבא שלו, בהתחלה מסתבר שהוא עשה מה שהאבא שלו עושה, אבל אחר כך אבא שלו אמר לו, יש כמה עדויות לזה מרב זלמן גורריה והרב גרונר ועוד כמה שמספרים, שהוא סיפר שהאבא שלו אמר לו, אתה נכד של צ'רנוביל, אז בצ'רנוביל לא הורידו את הברית מוצאי שבת, אתה צריך לא להוריד, מכיוון שזה היה מנהג של צ'רנוביל. אפשר להגיד שמי פעם שככה ופעם שככה, ברור שהיה פעם ככה, פעם ככה, השאלה אם זה היה כנראה שהפעם ככה הייתה עד שאמר לו הרב הרשב, ואחרי שהרב הרשב אמר לו, והרב כבר נהג בלי להיות נכד של צ'רנוביל, הוא נהג כמו הרב הרייץ. לפחות שתי עדויות, יש עדות אחת לגבי ירידה לסליחות, שהזכרתי את זה כשדיברנו, שהוא ירד עם בגדי שבת, כשהרב הרשב היה יורד עם בגדי חול, ועדות שנייה זה שבשנת תשין חף ג' יחל חף ד' בטבת, במוצאי שבת, והרבי התוועד במוצאי שבת, הוא ירד עם בגדי שבת. עכשיו, הוא ירד עם בגדי שבת, זה סתם הערה, היה שם איזה אדמור שהגיע כנראה מבור פארק, והוא כבר בא עם כובע של יום חול, והרבי העיר לו שבמוצאי שבת צריך ללבוש בגדי שבת. אז אתם יכולים להגיד, הערה הזו, זה בגלל שהוא צאצא של צ'רנוביל. אני צוחק, בגלל שהוא פה אלישע. אבל הרבי בעצמו לבש את בגדי שבת בשביל ההתוועדות, וגם פה אתם יכולים להתווכח. טוב, כי זה היה התוועדות, אפשר היה להתווכח, אבל ככה היה מקובל. שבחב"ד לובשים, מכיוון שהרבי הרייץ שינה והרבי שינה, אז לובשים בגדי שבת כל מוצאי שבת עד שהולכים לישון, וזה דבר מעניין, כי קודם כל בהלכה אומרים לך עד צאת שבת, גררו את זה להבדלה, היו שגררו האריז"ל לסעודה רביעית, והדבר האחרון זה דבר שבבחינת אין לו מקור, זה יש לו כן מקור, מרי טירנה, כאילו זה יש מקור, אני לא יכול להגיד שלא, וגם תרומת הדשן, אבל זה לא דבר שמופיע בשולחן ערוך, וזה גם לא היה מנהג של רבותינו נשיאינו הקודמים. יש סיפור על אדמור הזקן שהוא התגלגל בהתלהבות במוצאי שבת, והוא אמר את לבשתי את כותנתי, איך אפשתנה, אבל זה לא ראייה שהוא, זה ראייה שמרוב קדושת השבת הוא לא יכל להסיר את בגדי השבת, אבל אני לא יודע אם אפשר להכריע פה משהו ברור מהסיפור הזה, אבל מה שפה מעניין יוצא זה שהלכה בשולחן ערוך כתובה, מנהגי רבותינו נשיאינו בשיחות של הרב הרייץ מופיעים, ובפועל עושים משהו אחר בגלל איזה הנהגה של צאצא של צ'רנוביל, ואיזושהי הנהגה של הרב במוצאי שבת, שהרב עשה את זה בפשטות בגלל חותנו, וזה ככה התקבל בעולם, בניגוד לשולחן ערוך, בניגוד ל... ואני אומר בניגוד, מכיוון שיש עניין, שבגדי שבת, זה גם מופיע בהלכה, שלא להשתמש בבגדי שבת, שלא בשבת. אז לכן היו כאלה שהקפידו מאוד, אני חושב שאצל המסנגדים, זה בהקפדה. מורידים את בגדי שבת מיד, לא ללבוש אותם בחול, עשה חזון איש ככה, ואלה שהולכים בדרכיו ככה בסגנון... אז הוא הלך גם ביום חול עם בגדי שבת, כן, אז מזה אני לא יכול להביא ראייה, אבל אני מדבר על השנים קדמוניות, שכן, זה בכל אופן מצאי שבתות שניים האלה, לא יודע אם זה ראייה גמורה, עוד מעט נשמע את ישראל, אבל גם אם זה לא ראייה גמורה, אבל זה כאילו, איך אומרים, ככה זה עובד, ככה עושים, כאילו, בקיצור, אם אתם רוצים לפורים, איפה חבדניקים הפכו להיות פוילישרס, בניגוד לשולחן ערוך ובניגוד למנהגי רבותינו נשיאינו, תוכלו לשאול את החידה הזאת, אתם יכולים להבטיח גם כסף, כנראה שלא ידעו לענות לכם באופן מיידי.